נשיקה משמיים, כתבה זקן זקן. מתבונן ירון מהחלון, וזה לא עושה לו טוב. ירון רואה עננים לרוב, אך אוהב הוא רק צהוב. נו מה יהיה עכשיו? מה יעשה? כיצד יאהב? ומדוע נעצב? ועל מה נפלו פניו? ירון יצא אל הגשם להתקרב אליו. והרוח במעופה, וענן מפיל טיפה. והנה זו נשיקה צנחה מן הגובה, מן השמיים, ישר על השפתיים. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. ביום טוב, הקסם רב, אך נשיקה כזו שווה זהב. טיפת מים, נשיקה על השפתיים. טיול עם לירון, כתבה ריקי זקן. זה היה יום של קיץ, יום יפה שיגעון. הלכנו לטייל, אני ולירון. בלי כיוון מיוחד, יצאנו לצעוד בטבע, יד ביד. לירון כל רגע עוצר, מפרח לפרח עובר, לכל פרח ריח אחר. הוא אומר, לירון שמח, עוצר ליד כל פרח, ומרח ריח, ומרח ריח. ובזמן של לירון מדבר עם פרחים, אני מרים אבנים גדולות, מחפש חיות קטנות. הנה חיפושית, אמרתי ללירון, אני מצאתי אותה, אני ראיתי אותה ראשון. לירון אמר, זה נכון, ואני ראיתי אותה שני. לירון אמר, החיפושית חברה שלי. אמרתי ללירון, זה נכון, וגם שלי. לירון חברי, הטוב מכולם. לירון החבר, הטוב בעולם. מגיע מרחוק ולא מוותר, ויש לו צחוק משחרר. אין כמו לירון, אין כמותו חבר. לפעמים אנחנו מתחפשים לחייזרים מכוכב אחר. מדברים רק בסימני ידיים, מבינים זה את זה כפליים. וכשהחללית עוצרת שעון, וחיפושית היפה רוצה לישון, משתקף ירח, ולירון סיים לרחרח כל פרח. אנחנו נפרדים. ואני קורא
ביי, פרצוף פרח. אמרתי ביי ראשון. ולירון אומר, נכון. ואני, אמרתי שני. אין כמו לירון, אין כמותו חבר, ויש לו צחוק, משחרר. ענן צחוק, כתבה ריקי זקן. רוח הביאה, ענן עד פה. רוח הורידה, ענן לחלון. אמרה ביי ביי, נשבה רחוק. השאירה, ענן צחוק. הצצתי, לא ידעתי, עם הענן, ידידותי. לא הייתי בטוח אם הוא ענן חובר, הוא מביט בי, אני מסתתר. ענן בחלוני, נותרנו לבד, הענן ואני. והרוח הלכה, מי יגיד לי מי, האם הענן שנשאר פה עמי? האם הוא ידיד או שמה כועס? שהשאירה אותו פה הרוח ונשבה לה למקום אחר. הוא מביט בי, אני מסתתר. אני ואנני על עדן חלוני, מתחבאים ויוצאים אחד אל השני. והופ, קפצנו שנינו, עכשיו שנינו התופסים. הרוח השאירה ענן צחוק, וכעת שבה רוח מרחוק. שב הרוח אל ענן, אמרה היי היי, הגיע הזמן. העיף הרוח ענן למרום, ביי ביי ענן, שלום. הכל טוב, כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי, הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה. היום הרוח חמודה, לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב.
מפיץ שמח. כתבה ריקי זקן. העציץ של חגי מלבלב כל השנה. העציץ של חגי נתן לי במתנה. עציץ קטן ירוק פורח בצחוק. גדל וצומח העציץ של חגי משמח. אפילו היה זה רגע כזה בודד, קצת שקוע. העציץ קם ולבלב, נשאר איתי ער, הוא היה חבר. ואיך שחגי תמיד אומר, העציץ מלבלב, כי הוא נתן מהלב, כי הוא אוהב. עציץ קטן ירוק, פורח בצחוק, גדל וצומח, עציץ משמח, העציץ של חגי. חיפושית וצו. כתבה ריקי זקן. חיפושית וצו נפגשו ביום שרב. השמש צחקה לה שם למעלה, והחום הכבד לא הפריע לחיפושית ולצו לצאת לטייל. הם נפגשו על שפת הדשא מתחת לברושים, שיחקו עם מצטרובלים והרגישו צועלים. חיפושית וצו על הדשא מתגלגלים, השמש שם למעלה שומעת אותם צוחקים, והשמש נשיקות שולחת לצו וחיפושית. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה. השמש תבשר שהגיעה העונה. היא תצא ותצחק שם למעלה, תפזר עננה. כן, חיפושית וצו ידעו שהגיעה העונה. ובלילות קרירים של סתיו, חיפושית חושבת על צו. והאם צו כמוה מחכה לקיץ עכשיו? מה עושה צו בסתיו? והאם הוא מתגעגע אליה כמו שהיא אליו? האם בלילות קרירים של סתיו מחכה צו לקיץ? בלילות קרירים של סתיו הצו בעיקר שוכב על הגב, מסתתר בשריון, מתחמם בתוך גרביים, מחכה שהשמש תטפס גבוה לאמצע השמיים, ושוב יוכל להיפגש עם חיפושית הפצפונת, והם ישחקו על הדשא תופסת. בלילות קרירים של סתיו, חיפושית וצו מחכים ליום שרב. הם הבטיחו כך כל קיץ לצאת לרקוד בגינה. הם ייפגשו על הספסל שליד השושנה.
פסגת האושר, כתבה וכזקן. שם טיפס אל פסגת האושר, והוא סיפר שלפעמים טיפס לאט ולעיתים מהר, וכולם היו סקרנים לשמוע על מה שם מדבר. פסגת האושר, אמרו לו כולם, אין דבר כזה בעולם, רד מהענן, בושב איתנו, כאן. קראו לו ממציאן. לא הפריע לשון מה אומרים כולם, הוא הגיע אל פסגת האושר, הריח וטעם. הוא מספר שיש לו חברים בפסגת האושר, כן יש לו חברים טובים שם. הדרך מלאה פרחים, גם אבנים. הדרך מקושטת, שושנים דוקרניים. שון עצר בדרך לעתים, כדי להתבונן. על הנוף הירוק ומפלי המים, את העצים מעולם לא הצליח לספור. סביב העצים מעולם לא סבל מהקור. בסנאי לנחם ובאה ציפור. וקרניים מתגנבות בין עלים, מעלות את שון לשמיים. שון מתעורר כמו מחלום, הולך לחפש אחר החום. שביל חם מתחת לרגליים, נפגש עם קו השמיים. שם בפסגת האושר קיבל שון מתנה, כרטיס חינם לסרט בכל פעם שהוא בא. פסגת האושר נמצאת קרוב, צא ואל תחשוב, אולי גם אתה תמצא את השביל החם מתחת לרגליים, הנפגש עם קו השמיים. ותמצא בדרך את שון שעוצר, מסדר את שערו, אשר מהרוח יתבדר. תדע גם אתה שהגעת לפסגת האושר, ויש לך חבר. את אחין אני, כתבה ריקי זקן. איזה כיף שבאת, חין אני, נשבת כמו רוח אל עדן חלוני. הבאת בלון חייכני, אמרת הנה אני, ואתה חין אני. אם יגידו חורף, תבוא עם עננים, תבוא עם רעמים וברק בעיניים, ואתה חינני. באפלולית של שלולית, מוצא צללית. אם יגידו קיץ, תצא עם הנצח חמה, תבוא עם גלידה טעימה. והגלידה נמסה לך בין האצבעות ומרוחה על כל הפנים, ואתה חינני.